איבדתם את הידיים והרגליים בחקירות נתניהו? בואו נעשה לכם סדר עם כל מה שצריך לדעת על ההתפתחויות בחקירות ראש הממשלה. שתי דרמות ערפו לאחרונה את הקלפים. שלמה פילבר, איש סודו של ראש הממשלה, חתם על הסכם עד מדינה שעשוי להפליל את נתניהו. השופטת בדימוס הילה גרסטל העידה שקיבלה הצעה מאיש סוד אחר של נתניהו, ניר חפץ, שאם היא תבטיח לסגור את התיק נגד שרה נתניהו, הוא ידאג שתמונה ליועצת המשפטית לממשלה. אין קשר בין שתי ההתפתחויות האלה. מדובר בשני תיקים שונים. קודם נסביר מה זה בדיוק תיק 4000. החשד המרכזי הוא שנתניהו העניק כתבות בשווי מאות מיליונים לבעלי בזק ואתר וואלה שאול אלוביץ' וקיבל בתמורה סיקור מוטה לטובתו. יומיים לאחר השבעת הממשלה הדיח נתניהו את אבי ברגר, מנכ"ל משרד התקשורת שפעל נגד בזק ולמען הציבור. במקומו הוא מינה את פילבר, שביומו הראשון בתפקיד נפגש עם אלוביץ' והחל לפעול למענו בשורה ארוכה של צעדים. עד כמה זה דרמטי שפילבר יהיה עד מדינה? תלוי בטיב המידע שיש לו. האם נתניהו הפעיל עליו לחץ? האם היה גלוי לב איתו בנוגע לדיל? הטבות לבזק תמורת הטיית הסיקור בוואלה. אם הפרקליטות חתמה עמו על הסכם עד מדינה, סביר שפילבר מספק עדות מפלילה על נתניהו. ומה בעניין הדרמה השנייה? רבים טועים מאיפה צצה העסקה הזאת, מינוי ליועמ"ש תמורת סגירת תיק שרה נתניהו. גרסטל לא דיווחה על האירוע בזמן אמת, והמידע ככל הנראה לא הגיע למשטרה ממנה, כי רק סיפרה על כך בזמנו לשותפי סוד, כולל לשופטת העליון אסתר חיות, וכאשר המשטרה פנתה אליה, אישרה את הפרטים. אז איפה אנחנו עומדים עכשיו, עם תיק שוחד נוסף נגד נתניהו? תיק שוחד חדש, כן, נגד נתניהו, מוקדם לומר. האם חפץ הגה את הרעיון המושחת הזה? האם פעל בשליחות ראש הממשלה, או שאולי בכלל פעל בשליחות רעייתו, שרה? נמשיך לעקוב, לדווח ולעשות לכם סדר בתיקים.